הללויה, הללו אל בקודשו, הללו ברכי יעוזו, הללו בגבורותיו, הללו כרום כולו, הללו בתקע שופר, הללו בנבל וכינור, הללו בטוף ומחול, הללו במינים ועוגב. הללו בצלצלת רוח, כל הנשמה תהלליה, הללויה. שועת ישראל ושוב אדוני שבות עמו יגל יעקב ישמח ישראל שועת צדיקים מאדוני מה עוזם בצרה ויעזרם אדוני ויפלטם יפלטם מרשעים ויושיעם כי חסובו
מי ייתן מציון ישועת ישראל, ושוב אדוני שבות עמו, יגל יעקב, ישמח ישראל. ותשוע צדיקים מאדוני, מה עוזם בן צרם, ויעזרם אדוני ויפלטם, יפלטם מרשעים ויושיעם, כי חי